חמישי שמח, ברוכות הבאות לשיעור השבועי שלנו. מה שלומכן? איך אתן מרגישות? נשמות אלוליות, יפות, טהורות, צדיקות, שעוזבות הכל ויושבות לשמוע שיעור תורה בחודש אלול. אין לכם מושג כמה זה משמח את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו כבר שבוע בחודש אלול, עוד שלושה שבועות בעזרת השם, יום הדין, ראש השנה, יום שכולנו עוברים לפניו, כבני מרון. מה זה כבני מרון? אז יש כזה דבר שבעצם זה מעלות בני מרון, זה מקום שבעצם היו עוברים בו, זה כמו שביל כזה צר צר צר, שהיה צריך לעבור שם אחד, אחד, אחד. זאת אומרת, אנחנו עוברים לפניו בדין, כל אחד לבד. את מגיעה לקדוש ברוך הוא ביום הדין, את מגיעה לבד. את לא מגיעה עם אבא שלך, ולא עם אמא שלך, ולא עם בעלך, ולא עם גיסתך, ולא עם השכנה, ולא עם התירוצים של מה עשו לי, מה זה. אנחנו מגיעות לבד. כל אחת עומדת לפני הקדוש ברוך הוא לבד ביום הדין. אדם נידון יחידי. ולכן זה כל כך מרגש, כאילו גם זה מצד אחד מלחיץ, כאילו אני עומדת לפניו לבד, ואין תירוצים ואין כלום. אבל מצד שני, אני והקדוש ברוך הוא לבד. אנחנו הולכות לתרגל את זה היום. איך זה להיות עם בורא עולם לבד? אז שימי, שימי את הטלפון על השיש במטבח, פלפלים, שניצלים, מטבוחה, חצילים, תתכונני לשבת מדהימה וחגית שירה קשה לי, עוד לא התחלתי. אז לא משנה, גם אם עוד לא התחלתי, תמיד אני אומרת לכם, לקום ולעשות משהו קטן. קטן, כשיש לי הרימת גיעוץ ענקית ואני צריכה לגעץ, מה אני עושה? דבר ראשון, אני מכניסה את המגייץ לחשמל, מדליקה אותו ומסדרת את הקרש, אז עשיתי משהו כבר, זה מביא לי את החשק ואני מתחילה לעשות. אז יאללה, תשטפי כפית, שטפי כוס, תוציאי את הבשר מהמקפיא, שימי אותו על השיש להפשרה, תתחילי לעשות משהו שאת יכולה ומסוגלת, ובעזרת השם תתחילי להתכונן לשבת מתוך שמחה, ובעזרת השם התרגשות גדולה, כי השבת היא פרשה מדהימה, פרשת כי תצא, כי תצא למלחמה על אויביך. תדעו לכם שהחיים שלנו זה מלחמה. כמה אני שומעת את זה, נשים מתקשרות ומספרות לי, חגית שירה, איזה מלחמה. החיים שלי זה מלחמה, מלחמת קיום. אני אומרת לך, מלחמת העולם עם בעלי והילדים והגיסות והכביסות. ואנחנו באמת, באמת, זו מלחמה. זה לא פשוט, כל אחת במלחמה הפרטית והאישית שלה. ולא משנה כמה המלחמה שלך היא גדולה וכמה המלחמה שלך היא מפחידה, זה באמת באמת לא משנה. את רק תעשי את הפסיעה הראשונה, כי תצא, אומרת הפרשה. זה רבי שמעון גם אומר לנו את זה, כי תצא, את הפסיעה הראשונה. יהודי צריך לעשות את הצעד הראשון, פסיעה אחת, ובעזרת השם, ונתנו השם אלוקיך בידיך. ושמעתי את הרב מוצפי, היא אומרת את זה בצורה נפלאה. כי תצא למלחמה על אויביך, אויביך זה לשון רבים, אויביך, זה הרבה אויבים, נכון? ונתנו, ונתנו לשון יחיד, ונתנו השם אלוקיך בידיך. מה זה הדבר הזה? אומר הרב מוצפי, אנחנו חושבות בטעות שיש יצר הרע אחד. הוא אומר לא נכון, יש תרייג יצר הרע. כי תצא למלחמה על אויביך. יש לנו כאלה, כזה יצר הרע, כאלה מלא יצר הרע, תרייג יצר הרע. יש יצר הרע של בגדים, יש יצר הרע של שבת, יש יצר הרע של כיסוי ראש, יצר הרע של טהרה, יצר הרע של שמירת עיניים, יצר הרע של אכילה, של תאוות האכילה, יצר הרע של לשון הרע, יצר הרע של תפילה, של שלום בית, של כעס, של קנאה. יש לכל אחת מאיתנו מלא יצר הרע. ויש את היצר הרע של העצבות, שהוא היצר הרע הכי גדול, שאותו אנחנו בעזרת השם הולכות למגר, ואין לך מושג כמה סיעת הדשמיה יש בחודש הזה. כי תצא, פסיעה אחת שאדם פוסע, פסיעה אחת שלך, כי תצא, כי תצאי למלחמה על אויבייך, והם הרבה, והם רבים, וזה בכל כך הרבה תחומים בחיים. פסיעה אחת, אומר רב מוצפי, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בידיים את הראשי, את היצר הראשי, את זה שהוא מעל כולם. וכשהוא יהיה בידיים שלך, בעזרת השם, את תראי לו מה זה, אני סומכת עלייך, ובעזרת השם, את תנצחי את כל היצר, כי אנחנו באמת טובות. את באמת טובה, את באמת מדהימה. אין לנו שאת עכשיו יושבת לשמע שיעור תורה. את יודעת מה זה? בדור שלנו, במקום לראות איזה שטות אחרת, או איזה קשקוש אחר, את יושבת עכשיו ופשוט שומעת דברי תורה. את גדולה מהחיים. לייק אני עושה לך. מדהימה. גם המלאכים בשמיים עושים לך עכשיו לייק ושיתופים עם כל המלאכים, ואין לך מושג איזה תפוצה ואיזה הפצה, בעזרת השם יתברך. ואני רוצה עכשיו לספר לך סיפור מדהים ומיוחד, כדי שיבהיר לך וייתן לך הבנה מה זה חודש אלול,
חודש הרחמים והסליחות. אז בתקופה המאוד מאוד לא פשוטה והמאוד מאוד קשה, שהיו יהודים נמצאים ברוסיה והיו מגלים אותם לסיביר, וזה היה מאוד מאוד, איך אומרים, זה, אנשים שם איבדו את החיים שלהם. אז מספרים על איזה נער צעיר שעשה את דרכו ברכבת הטרנס-סיבירית מסיביר עד לתחנה האחרונה. זה מרחק של 10,000 קילומטר. הוא היה ברכבת, מרחק של 10,000 קילומטר, נסיעה של יותר משבוע ימים. והבחור הזה ישב ברכבת הזו. וכל פעם, ככה הוא יושב ככה, וכל פעם שמגיעים לתחנה, אז אנשים יורדים, אנשים עולים. אז יש ככה, הרכבת, יש צופר כזה גדול, וכל פעם שהצופר ככה משמיע את הצפירה החזקה, אותו בחור קם לחלון, מסתכל בחלון, חפש משהו בחלון, רואה שאין, מתחיל לבכות, לבכות, יושב על הכיסא, ובא לספסל שלו ברכבת, ובוכה, בוכה, עד שהוא נרגע ונרדם. ושוב צפירה, ומגיעים לתחנה הבאה, ושוב הוא קם ומחפש בתחנה משהו, מסתכל בחלון, מחפש, מחפש, רואה שאין, בוכה, בוכה, דמעות, ככה, דמעות כאלה, ככה, יושב בחזרה בספסל, בוכה, בוכה, עד שהוא נרדם, נרגע, ועד התחנה הבאה, ושוב צפירה, ושוב הוא קם לחלון, ושוב הוא מחפש בחלון משהו בתחנה, והוא רואה שאין, מתחיל לבכות, יושב בחזרה, וככה כל תחנה ותחנה, והיה שם איש מבוגר שעקב אחריו, והוא ניגש אליו, ואמר לו, ילד, מה יש לך, נשמה כפרה, מה קרה? למה כל פעם שיש תחנה, אתה הולך לחלון, אתה מחפש משהו, נשמה, מה אתה מחפש בה בחלון, בתחנה, ולמה אתה בוכה כל כך? והוא התחיל לבכות, הילד הזה, והוא אומר לו, אתה יודע, לפני שנה אני הייתי מאוד רעב, קרקרה לי הבטן, הייתי רעב, הייתי גובע ברעב, ויצאתי החוצה לרחוב לחפש משהו לאכול, וכשלא מצאתי שום דבר, אז ראיתי זה בית, ואמרתי, אני אכנס לבית הזה, ואני אקח מהבית הזה משהו, לא, ביסקוויט, קורנפלקס, אגס, תפוח, משהו לאכול, הייתי מאוד מאוד רעב. מהשמיים נכנסתי לבית של קצין, כל כך אכזרי, נכנסתי לבית הזה, הוא תפס אותי, והוא מיצה את הדין, כמו שאומרים, שלח אותי לשנה שלמה של עבודת פרך בסיביר. אבל זה לא היה אכפת לי, אמר הילד הזה, זה לא אכפת לי, מה אכפת לי לעבוד שנה? לא אכפת לי. מה שהכי קשה היה לי, שהוא פרסם לכולם שאני גנב, ואמא שלי כל כך התביישה מזה שכולם אומרים לה שהבן שלה גנב, והיא לא רצתה לדבר איתי, והיא עזבה את הכפר, ומה זה לא נעים לי, והיא לא רוצה לדבר איתי, והאחים שלי לא רוצים לדבר איתי, ואין לי לאן לחזור, אין לי לאן לחזור. ולפני שבועיים, כשקיבלתי את בשורת השחרור, אז פגשתי איזה קצין אחד שהבטיח לי שהוא יאתר את אימא שלי, כי אני לא יודע איפה היא, והוא הבטיח לי שהוא ימסור לה את המכתב. ואני כתבתי לאמא שלי מכתב, וכתבתי לה במכתב, אמא האהובה שלי, אני כל כך מצטער, אמא, אני לא באמת גנב, זה רק היה צורך של הזמן, הייתי רעב. אמא, אמא תקשיבי, אמא, בעוד שבועיים אני יוצא ברכבת הטרנס-סיבירית, ואני אעבור בכל התחנות עם הרכבת, אמא. אמא, אני מבקש שתקבלי אותי בחזרה. ואם את מוכנה לקבל אותי, אז לא משנה באיזו תחנה, אמא. תקחי צעיף בצבע צהוב ותקשרי אותו על גג התחנה, וכשאני אראה בתחנה שאני אגיע, אני אראה על הגג צעיף בצבע צהוב, אז זה סימן, אמא, שאת מקבלת אותי, ואני ארד בתחנה, אמא. אבל אם אני אראה בכל התחנות שאין צעיף שקשור בצבע צהוב, אמא, אז אין לי לאן לחזור, אני אחזור בחזרה לסיביר. ואמר אותו ילד, הנה, אני עובר תחנה, ועוד תחנה, ועוד תחנה, ועוד אחת, ואני לא רואה שאימא שלי קשרה צעיף בצבע צהוב. כי אולי אימא שלי לא רוצה אותי, כי אולי המכתב לא הגיע לידו, ואותו איש מבוגר התחיל לפקוד ביחד עם הילד, שניהם בוכים, ופתאום הצופר ככה השמיע את קולו, והם קמו מהר לחלון, והסתכלו, הסתכלו, ו... עוד תחנה שאין עליה צעיף בצבע צהוב, ושוב עוד תחנה ועוד תחנה, והנה פתאום, באחת התחנות הכמעט אחרונות, הצופר משמיע את קולו, הם רצים לחלון, והם רואים מרחוק, מרחוק, תחנת רכבת, כולה, מלאה בצעיפים בצבע צהוב, קשורים על, על הגדרות ועל הגגות, וכל התחנה, כל כך התרגש הילד הזה, וכשהוא ירד למטה, הוא ראה את אימא שלו עומדת עם שלט, וכתוב שם, בן שלי, כמה שאני התגעגעתי אליך. אהובות שלי, אני חייבת להגיד לכם,
שזה חודש אלול, אם את עומדת עכשיו בחלון ואת אומרת, אבא, האם אתה תקבל אותי בחזרה? איזה שנה, כמה נפלתי, ואיזה שטויות, מה עשיתי, כמה עוונות, כמה חטאתי, אבא. האם אתה תקבל אותי, אבא? האם באמת אני חשובה לך, אבא? ואני רוצה לספר לך, נשמה האהובה שלי, שבחודש אלול, הקדוש ברוך הוא מפזר בכל העולם שושנים אדומות. איפה שלא תלכי, העולם מלא בשושנים אדומות ריחניות, והקדוש ברוך הוא עומד עם שלט ואומר, בואו בנים שלי, חיכיתי לכם, כמה אני אוהב אתכם. תדעו לכם, יותר ממה שמחכה האב לבנו, ויותר ממה שמחכה האישה לבעלה, מחכה הקדוש ברוך הוא לבנים שלו, שיעשו תשובה, הקדוש ברוך הוא מחכה לנו. הוא רוצה שנחזור אליו, הוא אוהב אותנו כל כך, איזה אהבה גדולה אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא. את חייבת להבין שהקדוש ברוך הוא לא עוזב את הבנים שלו לרגע. הוא הראשון שרוצה שתהיה לך שנה טובה. הוא מסתכל עליך ואומר לך, אני רוצה לכתוב לך שנה טובה. אני רוצה לכתוב לך שנה מתוקה. אני הראשון שרוצה שתצליחי. אני הראשון שרוצה שתתחתני, שתלדי, שתהיה לך אהבה, שיהיו לך ילדים. אני מדברת כי אני שומעת כל כך הרבה נשים שבוכות לי ומספרות לי את כל הכאב שלהם. בנות תשפ"ד בידיים שלנו. כל העולם מלא בשושנים אדומות, ריחניות, יפות. והקדוש ברוך הוא עכשיו פשוט רק רוצה שנבוא. מחכה לנו, אין לכם מושג כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ותדעו לכם, שעם ישראל משולים לשושנה, כשושנה בין החורכים, כן רעייתי בין הבנות. עם ישראל משולים לשושנה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. עם ישראל משולים לשושנה, והוא אומר שלשושנה יש י' ג' אלים. רגע, אני חייבת לעצור ולהביא טישו, רגע. זה רק כי אני באמת, באמת, כל כך מתרגשת מחודש אלול, וכל כך מנסה ככה להכניס אותו פנימה לריאות, וכל כך מנסה שבאמת, באמת, ככה כולנו נבין את המקום המיוחד הזה והמתנה הנפלאה של חודש אלול. אז בעצם הוא אומר, רבי שמעון בזוהר, שלשושנה יש י' ג' אלים, כנגד י' ג' מידות של רחמים שנשפחים עלינו בחודש הזה. בעצם הוא אומר, ואגב, אנחנו לא סתם אומרות כל יום פרק כ"ז בתהילים, כי פרק כ"ז בתהילים הוא פרק מאוד יפה, יש בו י' ג' פעמים את שם השם, כנגד י' ג' מידות של רחמים, ואני חייבת לומר ככה, לעצור שנייה עם השושנה ולהגיד לכם שתפסיקו להילחץ. חגית שירה, אל תשאלי, פספסתי להגיד פרק כ"ז. כולם הפציצו את הוואטסאפים, את הפייסבוק, את הלא יודעת מה, להגיד פרק כ"ז פעמיים ביום. חגית שירה, פספסתי. הלכה עליי, איזה שנה תהיה לי. נשמה, אני חייבת להגיד לך משהו. גם אני פספסתי. גם אני פספסתי, ביום השני פספסתי. מה לעשות? אז מה? מה זה אומר? זה לא אומר כלום, נשמה. תמשיכי. רוגע, אומר השם, אני רוצה אותך ברוגע, אני אוהב אותך, תביא לי את מה שאת יכולה, אבל תביא לי את הלב, זה הכל, את מה שאת מסוגלת, אבל את הלב, ובנחת, כל מה שאת עושה, אבל בנחת ובאהבה, ואת תראי שאני מעביר אותך, שנה מתוקה תהיה לך, שנה טובה ויפה ומבורכת, בעזרת השם יתברך. אז אומר רבי שמעון בזוהר, שלשושנה יש י' ג' אלים כנגד י' ג' מידות של רחמים שנשפחים בחודש הזה, ולשושנה יש עוד חמישה אלים קשים שבעצם מחזיקים אותה כנגד שמה ישראל, השם, אלוקנו השם, ואחד הוא אומר, זה השורש שמחזיק את הכל. רק מה אומר הזוהר של השושנה, כשהיא נמצאת בין החוכים, כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות, הקדוש ברוך הוא מדמה אותנו כשושנה בין הקוצים, וכל הקוצים זה בעצם הצרות והקשיים והניסיונות שלך, שלי, של כולנו. אומר רבי שמעון, כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. לשושנה יש נטייה להיסגר. וכשהיא סגורה, אז לא רואים אותה. כשהיא נמצאת בין הקוצים, לא רואים אותה. היא נמצאת בין הקוצים ולא רואים אותה. היא נמצאת בין הקוצים ולא מריחים את הריח המדהים שלה. אוקיי? אבל כשהשושנה נפתחת ורואים את היופי שלה והיא מוציאה ריח מדהים, יש לה ריח טוב לשושנה, אז כותפים אותה משם, מוציאים אותה מתוך הקוצים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לעם ישראל נפלא, פתחי לי אחותי, וזה לא מספיק, הוא קורא לך רעייתי, לא מספיק יונתי, לא מספיק תמתי, תראי באיזה שמות הוא קורא לך, פתחי לי. למה את סגורה הנשמה? למה? תפתחי. אני מבטיח לך, אומר השם, שאם את תפתחי ואני אראה את היופי שלך, ואני אראה את הריח המתוק של התשובה שלך, אני אוציא אותך מכל הקוצים.
רק פתחי לי. למה את פותחת את הלב שלך לפני כל כך הרבה אנשים שהם בסך הכל בשר ובדם, ואת מספרת להם את כל הצרות שלך, ואת כל הגזדורים שלך, ואת כל הבעיות שלך, ואת לא מבינה, אומר השם, שאת מדברת עליי. שמה שלי, כשאת יושבת ומקטרת ומתלוננת בפני אנשים על הבלגן שלך בחיים, את מדברת עליו, כי זה הוא זה שעושה לך את הכל. את מבינה? אז זה הזמן של חודש אלול, אהובה, להיכנס לחדר ולסגור את הדלת ולהיפתח לפני הקדוש ברוך הוא. תיפתחי בפניו. תספרי לו גם את הדבר הכי לא יפה שעשית. אבא, איזה דבר לא יפה עשיתי? מה ראיתי? מה חשבתי? איפה נפלתי? באיזה מקומות? איזה מחשבות? תיפתחי בפניו. אל תתביישי. תגידי לו, אבא, זה אני. סגרי את הדלת ותעשי סוג של ייחוד עם הקדוש ברוך הוא. אין לך מושג איזה אהבה נשפכת ברגעים האלה. איך את תרגישי טוב ברגעים האלה, ואת חייבת להבין שהקדוש ברוך הוא, כך שלמה המלך בעצם מכנה, הוא קורא לנו בכל הרבה כינויים. פתחי לי, אומר השם, אחותי, לא מספיק, רעייתי, לא מספיק, יונתי, תמתי, תראי באיזה שמות, ואנחנו, איך אנחנו קוראות לו? קמתי אני לפתוח לדודי. למה אנחנו לא מכנות את הקדוש ברוך הוא בכל כך הרבה מילים של אהבה? אישי אולי, אהובי אולי, למה דודי וזהו? למה הוא קורא לנו אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי וכו', ואנחנו קוראות לו רק דודי? אז אומרים רבותינו דבר מדהים, שבעצם כשבני זוג מתחתנים, וזה אהובי, וזה אישי, וזה רעי, אז זה קשר מאוד מאוד חזק, אבל זה קשר שגם לא עלינו יכול להיגמר באיזשהו שלב בחיים. אם אדם פתאום מחליט להיפרד, אז זהו, נגמר הקשר. אבל דוד זה דוד. כשאת נולדת ובאת לעולם, בשעה טובה, באת עם הדודים שלך. יש לך דודים ודודות, ואי אפשר להתפטר מהם לעולם. אין מצב, זה הדוד וזה הדודה לנצח נצחים. ככה הקדוש ברוך הוא בשבילנו, תדעו לכם. הוא באמת אהוב, הוא באמת הדבר הכי יקר, אבל הוא גם בחינה של דוד. זאת אומרת, להתנתק ממנו, אי אפשר לעולם, הוא לעולם לא יתנתק ממך, ואת לעולם לא תתנתקי ממנו. את מבינה? זה הקשר וזה החיבור. רק באמת בזמן הזה לנקות את התיק שלנו, לפתוח בעזרת השם את הלב בתשובה, להיפתח כמו שושנה שנפתחת, ואומר השם, כשאני אראה שאת נפתחת בפניי, אני אוציא אותך מכל הקוצים של החיים שלך, מכל הבעיות של החיים שלך, רק תפתחי את התיק. אני זוכרת שפעם אחת הבנות שלי לא הייתה אוכלת את האוכל בכיתה. לא אוכלת את האוכל בכיתה, ואני עם המרוקאית מכינה סנדוויץ'ים מושקעים וזה, עם כל הלב, סנדוויץ'ים חביתה, סנדוויץ'ים טונה, סנדוויץ'ים כל מיני, והייתה הולכת לכיתה, אוכלת הגברת ביס, שתי ביסים וזה, אוכלת, לא מוצא חן בעיניה, היה לה בתוך התיק תא נסתר, אתם מכירים את התיקים האלה עם כל הריצ'ראצ'ים וזה, היה לה ריצ'ראץ' בתוך ריצ'ראץ' וזה, כל יום הייתה מכניסה את אוכל בתוך התיק, ויום אחד, אחרי ניקיון יסודי כזה, מרוקאי של הבית עם האקונומיקה והזה, והז'בל וכל הזה, ניקיתי ונקרעתי על הבית, ואז אני מריחה, ריח לא טוב בבית. אני ככה מחפשת מאיפה הריח, מכירות המשחק הזה, חם, קר, חם, קר, חם, קר. אני מגיעה לחדר של הילדים, מגיעה לתיק, גם בתיק אני צריכה לעשות חם, קר, ואז אני פותחת את התיק ועננה של ריח מזעזע, יצא לי מתוך התיק, איזה ריח, ג'יפה. כשהרחתי את זה, הדבר הראשון שחשבתי לעצמי, זה איזה מזל שאני שמתי לב לג'יפה הזאת לפני המורה. איזה מזל, איזה פדיחה. אם המורה הייתה מריחה את זה. בנות, וזה בדיוק חודש אלול. בחודש אלול אנחנו צריכות לפתוח את התיק. נדמה לי שסיפרתי לכם את הסיפור הזה בשבוע שעבר. עכשיו אני נזכרת, לא נורא. חכם שומע פעמיים, חכם מספר פעמיים. בנות, לא משנה, אנחנו פותחות את התיק שלנו עכשיו, מוציאות את כל הג'יפה, תתחילי להוציא, תוציא משם את כל הרבינות, את כל הפחדים, את כל החרדות, ובמיוחד את כל העצבות. תוציא משם את כל העצב שהייתה לך השנה הזו, את כל התלונות, את כל הכיתורים. ואת לא מבינה, כשאת מוציאה את כל העצבות ואת כל הכיתורים מתוך התיק, את לא מבינה איזה משקל את מוציאה מהתיק, איזה משקל מיותר, ומה זה מוריד מהתיק שלנו. אז זה הזמן שלנו לנקות את התיקים, ובעזרת השם יתברך, ועכשיו אנחנו נדבר על המקום של השמחה בחודש המדהים הזה. בנות, מספרים על רבי אביגדור מילר, שפעם אחת הגיע אליו תלמיד, התחיל לבכות, אומר לו, רבי, רבי, עוד מעט ראש השנה, רבי, אני מפחד, מה יהיה בדין? מה אני אעשה כדי לזכות בדין? אז רבי אביגדור מילר אמר לו, סמייל,
והתלמיד חשב שאולי הרבי לא הבין את השאלה, כי הוא כבר היה מבוגר. אומר לו, רבי, מה סמייל? אני שאלתי אותך, רבי, מה לעשות כדי לעבור את ראש השנה, כדי לזכות בדין ולהיכתב לשנה טובה ומתוקה? אמר לו רבי אביגדור, סמייל. ושוב התלמיד לא הבין ואומר לו, רבי, אמר לו, תגיד לי, מה, אתה חושב שאני לא מבין מה שאלת? שאלת איך עוברים בדין? סמייל, תחייך. רק ככה עוברים בדין. אהובה שלי, אם את רוצה לעבור בעזרת השם בדין ולזכות לשנה טובה, את חייבת לזכור ששנה טובה מתחילה בחיוך ובמאור פנים, וזה מה שאת צריכה לעשות בימים האלה. לחייך ולהאיר פנים ולעשות כי תצא. כשאת יוצאת מהבית בחיוך מאור פנים, כשאת יוצאת מהמיטה בחיוך מאור פנים, כשבעלך יוצא מהבית, את מוציאה אותו מהבית בחיוך מאור פנים, ולא יאללה, כי תצא, יאללה תתעופף, ויאללה ילדים, סוף סוף תלכו לבית ספר ולגנים. לא, אנחנו חייבות להבין שהדבר הזה הוא קריטי, ואני רוצה ביחד איתכן ללמוד זוהר מדהים ומיוחד, שאני ראיתי אותו, אני מאוד מאוד התרגשתי. בואו שימו לב, זוהר מדהים, אנחנו לומדות אותו כמובן מלמעלה. אז כתוב בזוהר הקדוש משהו נפלא. כתוב, אמר רבי יצחק, כך כתוב, ארבע רוחות מנשבות בכל יום מארבע רוחות העולם. אוקיי, ממזרח, ממערב, מצפון ומים. אוקיי, אז ארבע רוחות מנשבות כל יום מכיוון אחר. הוא אומר כך, רוח מזרח, רוח מזרחית, נושבת מהבוקר ועד חצי היום, והיא יוצאת משערי מזרח. אוקיי, אנחנו אומרות את זה בתפילה של שחרית של שבת, האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח, כך אנחנו אומרות בתפילה. אז כל יום הקדוש ברוך הוא פותח בבוקר דלתות שערי מזרח, וכתוב, אומר הזוהר הקדוש, שבשערי מזרח יש אוצר וחמדה שמו. יש בשערי מזרח אוצר שקוראים לו חמדה. ויש בו 3,075 רוחות של רפואה לעולם. לכל מי שמחפשת רפואה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, מי שרוצה רפואה, צריכה להבין שיש כאן משהו שיכול להביא לרפואה בעזרת השם. אז אני חוזרת, כל בוקר הקדוש ברוך הוא פותח מהבוקר ועד חצות היום דלתות שערי מזרח, יוצאת משם רוח. בשערי מזרח יש אוצר שנקרא חמדה, ויש בו 3,075 רוחות של רפואה, ובכל יום זה נפתח ונושב עלינו בעזרת השם יתברך מהבוקר ועד חצות היום. יופי. אומר הזוהר הקדוש יותר מזה, יש מלאך שממונה מהבוקר ועד חצי היום וקוראים לו מיכאל, ואומר רבי שמעון, ואני מקריאה לכם עכשיו, כשרוח מזרח מתעוררת לצאת לעולם, מי שהולך בדרך ויכוון רוחו לעניין הזה, זאת אומרת יכוון שזו רוח משערי מזרח, ויש בה חמדה, אוצר של חמדה, ויש בה רפואה וכו', והמלאך רפאל, מי שתכוון את הדבר המדהים הזה, כל ברכה שמברכים אותו מתקיימת בשעה ההיא, ויהיה שמח כל היום. זאת אומרת, אם את יוצאת מהבית שלך בבוקר, וככה נושבת עלייך רוח, מהבוקר עד חצי היום נושבת עלייך רוח, ואת מכוונת שזו לא סתם רוח, זה רוח משערי מזרח. וואו, והרוח הזו מביאה אוצר משערי מזרח, שנקרא חמדה, ויש בו 3,075 רוחות של רפואה. אם את מכוונת, ומישהו פתאום עומד לידך, עובר לידך, ומברך אותך, הברכה שלו מתקיימת, ואת תזכי להיות שמחה כל היום. וואי, חגית שירה, תקשיבי, זה מתכון מהמם, זה כאילו בקטנה, רק לכוון שזה רוח טובה וזהו. אבל רגע, אני צריכה שיברכו אותי. מה אני אעשה כדי שיברכו אותי? אהובה שלי, כדי שיברכו אותך, את צריכה לדעת איך את עושה כי תצא בבוקר מהבית שלך. שימי לב באיזה פרצוף את יוצאת מהבית. אם אנחנו יוצאות מהבית עם פרצוף חמוץ, פרצוף תשעה באב, וכבר נגמר תשעה באב נשמה, אז מי יברך אותנו, תגידי לי, מי? מי שיראה אותנו יברך למדרכה השנייה. ולכן כשאת יוצאת מהבית בבוקר עם חיוך ומאור פנים, ואת מחייכת לכולם, ואת אומרת בוקר טוב יפה, ואת מברכת את כולם בצורה יפה ונעימה, הם יחזירו לך ברכות, וממילא את זוכה לשמחה ולשפע, ואת משפיעה את זה הלאה.
את מבינה? תחייכי ותאירי פנים. את ככה מושכת ברכות. את ככה מביאה ברכות בעזרת השם יתברך. אנשים שיש להם פרצוף חמוץ, בדרך כלל לא מברכים אותם. אבל אנשים עם חיוך ומאור פנים זוכים לברכות בעזרת השם. אז כל בוקר תעשי כי תצא. אנחנו פרשת כי תצא, כי תצא מהבאסה, כי תצא מהפחדים, כי תצא מהדמיונות, כי תצא מהדאגות. תעשי כי תצא, וגם לבעלך תעשי לו כי תצא כמו שצריך. ולא כי תצא, יאללה, תתעופף מהבית. כי תצא, תסתכלי עליו. תגידי לו, בעלי, כי תצא לעבודה, נשמה. כי תצא לכולל, נשמה. תחייך אליי, נשמה. תסתכל לי בעיניים. תחייך אליי. יום נפלא, נשמה. כמה אני אוהבת אותך ולילדים שלך, כשהילד שלך יוצא בבוקר לתלמוד תורה, לבית הספר. כי תצא, נשמה. תוציא אותו מהבית בחיוך מאור פנים, תוציא את הבת שלך בחיוך במאור פנים. כשאת יוצאת, תצאי בחיוך מאור פנים. כשהמשפחה שלך, בני הבית שלך יוצאים בבוקר בחיוך ובמאור פנים, הם מעבירים את זה הלאה, הם יקבלו ברכות, כי הם חייכניים יותר, כי הם שמחים יותר, וגם את בעזרת השם יתברך. לצאת מהבית בחיוך בעזרת השם, כשאת יוצאת מהבית, תצאי ברגל ימין, והנה סגולה נפלאה שנזכרתי בה עכשיו, את יוצאת מהבית ברגל ימין, מניחה יד ימין על המזוזה, ואומרת, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור, ואת זוכה. בעזרת השם, ליום של הצלחה. זו סגולה נפלאה שהבאתי לכם, אגב, בתהילים החדש, אז לחייך. רבי שמעון בזוהר כותב ואומר, מי שמחייך למטה, מחייכים אליו מהשמיים. מי שמחייך פה למטה, מחייכים אליו משמיים. חגית שירה, מה זה אומר שמחייכים אליי משמיים? זה אומר שהמזל נפתח ושפע נשפח, ואת זוכה לברכות שאי אפשר בכלל לתאר. וככה גם נזכה בעזרת השם לסיים את השנה. האהובות שלי בורא עולם עכשיו יורד לעולם ושואל אותנו מה שלומנו. זה לא סתם שהמלך בשדה. המלך בשדה, נו ומה? מה עושה פה המלך? בודק אותנו, מסתכל מה שלומנו, בודק, רואה איך את מעריכה את המתנות של החיים. זה א' ב' כדי לזכות לשנה טובה. את מעריכה את כל המתנות שקיבלת בשנה שעברה, או שחס ושלום בעטתם בהכל, או שחס ושלום לא הערכתם את מתנת החיים, את מתנת הנשימה, את מתנת הנשמה, את הילדים, את העיניים, את הרגליים, את המתנות הנפלאות שיש לכם. אהובות שלי, זה הסוד הנפלא של החודש המדהים הזה, ואנחנו בעזרת השם יתברך, באמת עמלנו מאוד מאוד קשה, ושוב אני רוצה להראות לכם את לוח השנה, תשפ"ד חדש, חדש, יצא מהדפוס, שימו לב, עם ספירלה מדהימה, מטלה לקיר, כל מה שחסר נשמה זה רק המסמר, אני חייבת להראות לך, שימי לב, את יכולה גם לתלוש את הדפים, ואת יכולה גם להפוך את הדפים ולשמור לך את זה כחוברת נפלאה, יש לכם כאן ממש כל יום מתכונים, חיזוקים, אילולות, סגולות, תאריכים חשובים, בעזרת השם יתברך, זמני כניסה ויציאת שבת, כל מיני פתגמים, באמת משהו מאוד מאוד מיוחד, וכמובן זמני שקיעה לנשים, ובאמת פתגמים נפלאים, ככה שכל יום כשאת תפגשי בלוח הזה בעזרת השם בבוקר, הוא יעזור לך לעשות כי תצא, כי תצא למלחמה, המלחמה לא פשוטה, והדבר הזה בעזרת השם מאוד מאוד יעזור לנו להילחם ולנצח בעזרת השם יתברך את ה... את היצר הרע שלנו. אז כל מי שרוצה לזכות ולהזמין את הלוח החדש ולא נשארו לנו הרבה, ברוך השם, התקפתם אותנו ואני מודה להשם על הזכות הנפלאה. כל מי שרוצה לזכות ולרכוש את הלוח בעזרת השם, לוח השנה, לוח ליבך, תשפ"ד, אז ככה. לשלוח הודעת וואטסאפ, ואני שוב מבקשת הודעת וואטסאפ, לא להתקשר למספר 058-448-9996, אני חוזרת 058-448-9996, או אם אתם ממש צריכות מענה אנושי, כי זה לכמות גדולה, כי אין לכם אפשרות לשלוח קישור, לחייג ל-058-493-6501. אני חוזרת, 058-493-6501. ועכשיו, אחרי שחייכנו, חייכנו לעולם, ועשינו כי תצא כמו שצריך, והפסיעה הראשונה היא מאוד מאוד חשובה. האהובה שלי, אנחנו עוברות עכשיו קצת, איך אומרים, לעבודה. הולכות עכשיו לעבוד, ואני רוצה ככה לספר לכם סיפור מדהים שפגשתי בו השבוע ומאוד מאוד התרגשתי ממנו, והסיפור הוא כזה. מספרים על רבי בוני מפשיסחה, זכר צדיק לברכה, וזה סיפור חובה, תכניסו אותו על הנשמה, כי אני הולכת לתת לכם עכשיו סגולה נפלאה לכל העניין של העבודה של חודש אלול, ולעבודה הכללית שלנו בכלל. אגב, לפני שאני ככה מספר את הסיפור, אתם חייבות להבין את מה שאמר רבי ישראל מסלנט. רבי ישראל מסלנט אמר שלפני שאנחנו דואגים לעולם הבא, הרי בן אדם נמצא פה בעולם בחרדה. העולם הבא, העולם הבא. מה יהיה בעולם הבא?
הוא אומר, לפני שאת דואגת לעולם הבא, תדאגי לעולם הזה. את מבינה מה הוא אומר? בעצם כשאנחנו עובדות על המידות שלנו, אנחנו מתקנות את עצמנו, אנחנו מתחברות לקדוש ברוך הוא, אנחנו זוכות לעולם הזה, אנחנו יכולות לזכות לעולם הזה הרבה יותר טוב, לגן עדן פה בעולם הזה. ואפשר לזכות לחיות חיים של גן עדן פה בעולם הזה. אז בנות, מספרים על רבי בוני מפשיסחה, זכר צדיק לברכה, שפעם אחת הוא ישב בחדר העבודה שלו, והיה לפניו ספר פתוח, והוא למד ולמד ולמד, ותוך כדי לימוד הוא נתקל בשאלה מאוד קשה, מאוד קשה. והוא שבר את הראש, הוא לא מצא תשובה, הוא לא ידע מה התשובה, מה התשובה לשאלה, והוא יושב ככה עם כאב בלב, וצער גדול, שאלה כל כך גדולה ואין לו תשובה. ככה יושב שעה ארוכה, עם כאב בלב, עם צער גדול, ופתאום נכנסת לחדר שלו ילדה בת שנתיים, ילדה קטנה, ילדה קטנטונת, נכנסת. זו הייתה הבת הקטנה של רבי ירחמיאל מפשיסחה. היא נכנסת עם ספר ביד, ככה עם ספר ביד. רבי בונים בא לשאול את הילדה, ילדה מתוקה, אבא שלך שלח אותך, מי שלח אותך, מה צריכה? הילדה לא אמרה מילה, הניחה את הספר על השולחן של רבי בונים, הסתובבה ויצאה מהחדר. הוא מסתכל על הספר והוא רואה שזה ספר שבט מוסר, שכתב אותו רבי אליהו הכהן מאזמיר. מסתכל על הספר והוא רואה שבאחד הדפים יש סימן דף מקופל. הוא פותח את הדף המקופל, הוא קורא את הדף מההתחלה ועד הסוף, הוא מוצא את התשובה לשאלה. כאילו כתבו לו את התשובה בתוך הספר. אז הוא אומר, מעניין? קודם כל, מי אמר לילדה לבוא אליי? מי אמר לה להביא לי את הספר? ודבר נוסף, כאילו, נניח שזה אבא שלה, רבי ירחמיאל, אבל מאיפה הוא יודע מה השאלה שלי? לא סיפרתי לאף אחד. זה לא שהייתה לי שאלה והעליתי אותה לסטטוס, או שלחתי אותה בקבוצה למישהו, או שסיפרתי. שאלה ביני לבין עצמי, אף אחד לא יודע מה השאלה הזו. מאיפה רבי ירחמיאל יודע שיש לי שאלה? וחוץ מזה, איך הוא סימן לי בדיוק את ה... הוא לא ידע. הוא היה מאוד תמה. ברוך השם, הוא קיבל שמחה בלב. ברוך השם, התיישבה דעתו, כי בשעה טובה, קיבל תשובה לשאלה שלו. אחרי כמה ימים הוא פוגש את רבי ירחמיאל. פוגש אותו, אומר לו, שלום עליך, מה שלומך, איך אתה מרגיש, וזה. תדע לך, אני מודה לך, תודה רבה, ששלחת לי את הספר, שבט מוסר. אבל איך ידעת איפה לסמן? אמר לו רבי ירחמיאל, מה? אני לא שלחתי לך את הספר, שבט מוסר. אני מכיר את הספר הזה, אבל אני כבר שנים לא ראיתי את הספר הזה, אני לא שלחתי לך. והוא סיפר לו את הסיפור, ושניהם היו בהלם. אמרו, נקרא לילדה הקטנה, ונשאל אותה מי נתן לה את הספר. קראו לילדה הקטנה, שאלו אותה, תגידי ילדונת חמודה, מי נתן לך את הספר לתת לרבי, רבי בונים? אמרה הילדה, איש זקן, עם זקן לבן, יורד על פי מידותיו, הדור פנים, עיניים יפות וטהורות שלא ראיתי בחיים. בא אליי פתאום, נתן לי ספר שבט מוסר, היא לא ידעה שקוראים לזה לקטנטונת, ואמר לי, ילדה, לך קחי את הספר הזה לרבי בונים, שימי את זה בבית של רבי בונים. באתי ונתתי את זה לרבי בונים. מיד הבין רבי ירחמיאל ואמר, כנראה שהקדוש ברוך הוא בשמיים ראה את הצער שלך עם השאלה, ושלח לך את אליהו הנביא. אבל רגע, מאיפה אליהו הנביא הביא את הספר? הוא לקח את זה מאיזה בית? לא. זה כנראה ספר שנשלח אליך משמיים. ורבי בונים שתק. רבי בונים שתק וחשב לעצמו. אולי זה לא אליהו הנביא. אולי זה אליהו, רבי אליהו הכהן מאזמיר, שבכבודו ובעצמו ירד לכאן והביא לי את הספר. ומספרים החסידים של רבי בונים, שספר שבט מוסר לא ירד מהשולחן שלו אף פעם. תמיד היה מונח על השולחן. והיה רבי בונים מפשיסחה לומד בו כל חייו. וכשנפטר, ציווה להעביר את זה בירושה לתלמידו רבי חנוך, ורבי חנוך סיפר שכל הזמן הוא למד והספר עבר בירושה, בירושה, ועד היום הוא גנוז ושמור. ספר שבט מוסר. בנות, כתוב על הספר הנפלא הזה בהקדמה, כתוב כך: המתאבים בדרך השם, המבקשים סובה נפשם, כל הבעיות בחיים שלנו זה כי הנפש לא שבעה, היא לא מספיק שבעה, ואנחנו צריכות להכיל אותה. דיברנו על זה בשבוע שעבר, שלפעמים הנפש רעבה, ואת פותחת את המקרר, ואת הולכת לראות סדרות, ולראות זה כי את מחפשת משהו לנשמה? לא, זה הסובה של הנפש. כשהנפש שלך תהיה שבעה, נשמה שלי,
את תרגישי טוב, את תהיי שמחה, את תרגישי, את תוכלי לנשום, את תרגישי הכי טוב שבעולם. אז כתוב, המבקשים סוב הנפשם, ימצאו מרגוע כחפצם בספר שבט מוסר. ספר שהוא פשוט ציפרלקס, כדור הרגעה, ממש כך. הספר הזה הוא ספר מיוחד, אפשר למצוא אותו בכל חנויות הספרים, אני לא הולכת להרוויח על זה כמובן, אבל כל מי שיש לה אפשרות לגשת לאיזה חנות ספרים, לא משנה, פשוט תקנו לכם את הספר הזה, תלמדו ממנו כל יום קצת. שפה ברורה, מתוקה ונעימה. עכשיו, זוכרות בשבוע שעבר שאמרתי לכם שאנחנו הולכות, שאנחנו לומדות לימוד יומי כל יום, אז פתחנו קבוצת וואטסאפ עם לימוד יומי לחודש אלול, מאלף באלול ועד ערב יום הכיפורים, וברוך השם כבר שלחנו כל יום לימוד יומי של 3-4 דקות, וזה ברוך השם מופץ אלפי אלפי נשים, אז כל מי שרוצה להיכנס לתפוצה שלנו ולקבל גם לימוד יומי, אנחנו לומדות הרבה בספר שבט מוסר וגם בשערי תשובה, אבל בעיקר מהספר הזה וזה מתוק מדבש, אז בעזרת השם שולחת הודעת וואטסאפ למספר 058-448-9996, אני חוזרת 058-448-9996, שולחים את המילה תפוצה וזוכים לקבל את השיעור היומי עד ערב יום הכיפורים, וזה מאוד חשוב, העבודה המוסרית הזו בעזרת השם יתברך. לא להתקשר למספר הזה בבקשה, לא להתקשר, ועכשיו בואו נלמד מזה משהו מדהים ומתוק לנשמה, שייתן לנו בעזרת השם כוח נפלא. מאוד מאוד. אז אני מקריאה לכם משהו מדהים מהספר הנפלא הזה. כתוב, והנה לרפואת הנפש, אנחנו רוצות כולנו רפואת הנפש, נכון? רוצות לזכות לרפואת הנפש בעזרת השם. אני מציג לפניך מרקחת בדוקה, נעימה ומתוקה. לחלשות תשוט כוח הנשמה. מועיל לכל חולי וכל מכה שלא יתקרב לאדם. והוא מביא את המרקחת הזו, בעצם אנחנו יכולות עכשיו לשמוע על מרקחת מיוחדת, איזשהו פטנט, איזשהו רצפט מיוחד, להכין את זה משהו מתוק מאוד, שיעזור לנו לכל החלישות והחלישות הכוח, ואנחנו מרגישות לפעמים את כל החולאים וכל מיני דברים, שזה לא יתקרב לאדם שמכין את המתכון הזה. הוא מביא את זה מרבי יהודה חריזי, זכר צדיק לברכה, והוא ככה הוסיף על זה וכתב את זה בצורה נפלאה. אז הוא אומר נפלא, וזו המרקחת, ובעזרת השם, כשאנחנו ככה תתחברו אלינו לתפוצה, אתם תשמעו את זה בככה, בעריכות כל יום ויום, אנחנו ככה נעריך בעזרת השם בכל עניין ועניין. אז הוא כותב, המרקחת הזו היא כך. צריך האדם לקחת 6 שורשים, אוקיי? שורש יראת שמיים, שורש שפלות, שורש ענווה, שורש ביישנות, שורש רחמנות ושורש גמילות חסדים, וענפי אילני חוכמה אלוקית, עשבי מצוות עשה ולא תעשה, שיבולת צייגים וגדרים, פרחי צדקה ופיוס דברים לעניים, צמחי הענבה והשפלות, פירות האמת ועסק התורה. הוא אומר לקחת את הכל ולכתוש במכתשת החרטה והבידויים, לבשל את הכל במי טבילה וטהורה, לערבב את הכל עם כף דמעות העיניים, לזרוק על הכל בסמים של דקדוקי החסידות, ולטגן את הכל בשמן של שם טוב, ולהניח את כל המרקחת על עלי תשובה וחרטה בעזרת השם. ואז מי שככה ירקח את המרקחת הזו וככה יעטוף את עצמו ויסוך את עצמו במרקחת הזו, יזכה להזיע, זאת מכילה וסליחה וחפרה, ותוכל לשוב לימי עלומך ותרגיש כאילו שאתה נולדת מחדש. וזה מדהים, אהובות שלי. אתן מבינות? זו בדיוק העבודה המוסרית. אם אני עכשיו קיבלתי מתנה שקוראים למתנה הזו חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, ובא הקדוש ברוך הוא ונותן לי שנה חדשה, הוא בוודאי רוצה שאני אתחדש. הוא לא רוצה לתת לי רק שנה חדשה, הוא רוצה לתת לי הזדמנות חדשה, חיים חדשים, מתיקות חדשה, הכל חדש. הוא רוצה שגם תתחדשי בעצמך, תחדשי את עצמך. את מבינה? וכל זה תזכי, כשאת תזכי לעבוד על המידות שלך כל יום קצת, כל פעם משהו, אם זה להשפיל את עצמנו קצת, ולהבין את מקומנו, ולהבין השם כמה אתה גדול, וכמה אני קטנה, אם זה המקום של הגמילות חסדים והנתינה. ואגב, כל מי שחווה את המקום של הפחדים, והדאגות, והחרדות, וחגית שירה, ולא יכולה, אהובה שלי, תצאי מעצמך. לצאת מעצמנו, להקשיב לאחרים, לצאת, אנשים שהם יודעים לצאת מעצמם ולשמוע תמיד אחרים, זה אנשים של שמחה, אנשים שמחים. מספרים על רב שלמה זלמן אוירבך, שכשהוא נפטר, אז הלוויה שלו הייתה לוויה קורעת, כמה אנשים בכו.
אבל אחרי הבולט הירקן, הירקן שבשכונה של רב שלמה זלמן, אוירבך לא הפסיק לבכות, בוכה, בוכה, בוכה. אז ניגשו אליו, אמרו לו, תגיד, ירקן יקר, למה אתה בוכה כל כך? מה קרה? הוא אמר, אתם יודעים מי זה רב שלמה זלמן, אוירבך? כל בוקר היה עובר ליד חנות הירקות שלי, ואומר לי, בוקר טוב, בוקר, איך סידרת יפה את העגבניות? איך סידרת יפה את המלפפונים? איזה בצל מהמם, וואי, איזה, היום תהיה לך ברכה. היום, עכשיו, רק בן אדם שבאמת לא חושב על עצמו ועל הטרדות שלו, כאילו, באמת, אכפת לי מהירקן, אני טרודה בבלגן של החיים שלי, כאילו, כל החיים שלי מלאים בלגן, אני כל היום עסוקה בפנוכו, עם עצמי, עם הבלגן שלי, אכפת לי הירקן, אכפת לי המוכרת בגדים, אכפת לי, מי אכפת לי? אכפת לי מהגננת של הילדה שלי, יאללה, שתעשה את העבוד, זה לא נכון. בוקר טוב, גננת, נשמה. וואלה, תקשיבי, את מהממת. שיהיה לך יום נפלא, שיהיה לך יום מוצלח. בנות אדם שיודע לצאת מעצמו ולהגיד מילים טובות לזולתו ויודע לחשוב על הזולת. זה אדם שיזכה להיות בשמחה וינצל מכל הפחדים והדאגות שלו. את רוצה שלא יהיו לך פחדים ודאגות ולא יהיו לך חרדות? תפסיקי לחשוב על עצמך. קומיץ עם עצמך. אנחנו חושבות שאם אנחנו נתחפר בעצמנו, ניכנס למיטה ולא, זה לא יעזור לך אף פעם. צאי מעצמך. אגידי, עכשיו אני לא חושבת על עצמי. לא. אני חושבת על כולם. שומעת אנשים, דואגת להם, חושבת עליהם, פותחת את הלב לפניהם. את שוכחת. את שוכחת. וממילא, כשקדוש ברוך הוא רואה שאת נותנת, הוא מחזיר לך בכפל וכפליים. ואנחנו הולכות עכשיו לדבר על נקודה מאוד מאוד חשובה, שבעזרת השם מאוד מהירה בזמן הנפלא הזה, בחודש הזה, וכולנו צריכות קודם כל להתחבר לזה וגם לזכור שזה סכנה. סכנה, סכנה. אבל לפני כן, בוא נשלח את בעלי למצלמה לראות, אבא, כמה זמן נשאר לנו? רבע שעה נשאר לנו, בסדר. אוקיי, בנות, כדי שנבין מה זה הדבר הזה, אנחנו נספר לכם סיפור מדהים, כי מזמן לא סיפרתי לכם סיפור, ודרך הסיפור הזה אנחנו נבין באמת את הדבר המאוד מאוד חשוב, שזה בעצם סכנה מאוד גדולה בחודש הנפלא הזה, ובאמת זה אחד הדברים שיזכו אותנו בשנה טובה. אנחנו כולנו רוצות לזכות לשנה טובה ומבורכת. אז מספרים על הרמב״ם, זכותו תגן אלינו רבי משה בן מימון. אתם יודעות, הוא היה צעיר וכתב ספר מאוד מאוד רציני, קוראים לזה משנה תורה. וכשהספר שלו הגיע לאשכנז, וזה לא כמו היום שהיו, שכאילו המדיה והכל ככה, הגיע יום אחד הספר שלו לאשכנז, פתחו אותו חכמי אשכנז ואמרו, מה זה? מי זה כתב ספר כזה? מאוד גדוש, מאוד, קורא לזה משנה תורה, כאילו, מה זה הדבר הזה? הם לא הבינו מה זה הדבר הזה, ולכן הם נורא פחדו להפיץ את הספר, או חס ושלום, אני יודעת מה, לעשות חרם על הרמב״ם, או להחרים את הספר, הם לא ידעו מה לעשות. לכן הם שלחו לקורדובה, בספרד, לקורדובה בספרד, הם שלחו לשם, יהודי צדיק בשם רבי מאיר, ואמרו לו, לך תבדוק מי זה הרמב״ם. מי זה? תלמיד חכם, לא תלמיד חכם, אני יודעת מה, זה אדם צדיק, זה סטרא אחרא, מה זה הדבר הזה? לכתוב ספר, לקרוא לו משנה תורה, כאילו מה? שלחו את רבי מאיר, ורבי מאיר עשה דרך ארוכה ארוכה כדי להגיע עד לקורדובה. מגיע לקורדובה, וכשהוא מגיע לשם, הוא ככה, לפני שהוא מגיע לבית של הרמב״ם, ליד הבית של הרמב״ם היה נהר. ישב רבי מאיר על שפת הנהר, נשם מהדרך, אמר, אני חייב להירגע, לפני שאני נכנס לרמב״ם, אני חייב להירגע, לנשום עמוק, ישב, פתח שם ספר, קרא, סיים, סגר את הספר ושכח את הספר על שפת הנהר. הוא הגיע לרמב״ם, נוקש בדלת, והעוזר של הרמב״ם פותח לו את הדלת. העוזר של הרמב״ם פותח לו את הדלת, ואז רבי מאיר אומר לו, שלום, אני יכול להיכנס לרמב״ם? אמר לו, העוזר, אמר לו, לא, הרמב״ם כרגע לא יכול לקבל אותך. לרבי מאיר הייתה רוח הקודש. הוא אמר לו, תגיד לרמב״ם, בתיאבון, תגיד לו, שיהיה לו לסובה. הוא נכנס אל הרמב״ם, העוזר חזר אליו ואמר לו, הרמב״ם אמר לי להגיד לך שאתה שכחת את הספר שלך על שפת הנער. גם לרמב״ם הייתה רוח הקודש. חזר רבי מאיר לשפת הנער, לקח את הספר וחזר בחזרה, נקש בדלת, הוא ידע שעכשיו יפתחו לו את הדלת. פתחו לו את הדלת, הוא נכנס לרמב״ם. הרמב״ם קיבל אותו בספר פנים יפות, והרמב״ם היה באמצע האוכל. הרמב״ם המשיך לאכול, אמר לו, תגיד חביבי, מה נשמע? רוצה לאכול איתי ביחד? הוא ישב לידו, רבי מאיר ישב לידו, הסתכל בצלחת של הרמב״ם, והוא כמעט התעלף. הוא הסתכל בצלחת, הוא רואה שהרמב״ם אוכל לא פחות ולא יותר אצבעות של בן אדם. מה זה, אוכל יד של בן אדם? מה זה? כאילו מה, אוכל יד של בן אדם? כאילו, מה, הוא קניבל? מה זה הדבר הזה? יאללה, בחילה. הוא רצה להקיא, הוא התרחק קצת עם הכיסא.
הרמב״ם חייך ואמר לו, כך, רוצה לאכול? זה טעים. אתה אמר לו, לא, לא, תודה, תהיה בריא, אני עכשיו אכלתי, אני, לא, לא, ממש תודה רבה. אז הרמב״ם קרא למשרת שלו ואמר לו, פטרוס, בוא רגע פטרוס, תביא לנו איזה יין משובח. זה רבי מאיר מתעלף, אומר, פטרוס, זה גוי, זה שם של גוי, מביא לנו יין, כאילו מה, זה יין נסך. הרמב״ם אומר לו, תגיד, אתה יודע, אתה עכשיו לא רוצה לאכול, אולי כוס יין טוב, משהו ככה. אמר לו, לא, תודה, הוא לא אמר לו, מה, זה יין, כאילו מה, לא תודה, אני לא רוצה לשתות, אני באמת. אז הרמב״ם אמר לו, תגיד, נראה לי שאתה צריך קצת לנוח, אתה רוצה ללכת לנוח, ואחר כך תתעורר, נדבר. אמר לו, כן. רבי מאיר הלך לנוח, נס למיטה, אבל לא הצליח להירדם. מה זה הדבר הזה? גם כותב ספר, קורא לו משנה תורה, מה זה הדבר הזה? גם אוכל זה, כנראה סתרחה, וגם יש לו, קיצור, כמה דקות הוא רואה את הרמב״ם מגיע אליו, יושב לידו ואומר לו, רבי מאיר, מה קורה? תגיד לי מה אתה חושב עליי. את האמת, מה אתה חושב עליי? רבי מאיר הסתכל עליו, אמר לו, כבודו, אני, מה שאני חושב, חושב, אני לא יודע בדיוק, מה אתה חושב עליי? אתה חושב עליי שאני אוכל אצבעות של בן אדם? אמר לו, תקשיב, אני גר כאן בספרד. אתם גרים באשכנז. כאן בספרד יש מאכל מיוחד, צמח מיוחד שקוראים לו אספרגוס, ככה קוראים לזה. יש לזה צורה של אצבעות של בן אדם. זה ממש נראה כמו אצבע, וזה לא אצבע. בגלל שאני רופא ואני יודע כמה חשוב לאכול בריא, אז במקום לאכול בשר אני אוכל את הדבר הזה. אבל זה ירק. חוץ מזה, המשרת שלי קוראים לו פטרוס. אצלכם באשכנז, פטרוס זה שם של גוי. אצלנו בספרד יש גם אנשים שקוראים להם פטרוס והם יהודים. מה הבעיה? אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, וגם לעולם לא תגיע למקומו. אהובות שלי, וזאת העבודה הגדולה שלנו בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. הקדוש ברוך הוא יורד עכשיו לעולם ומתבונן מאוד מאוד במעשים שלנו, בדיבורים שלנו ובהתנהגות שלנו. וכדי לדעת מה לעשות איתנו, כי הוא כל כך מרחם עלינו, הוא מראה לנו את עצמנו בכל מיני תחפושות. עכשיו בימים האלה תראי כל מיני סיטואציות, תפגשי כל מיני אנשים שיעשו כל מיני דברים, מה זה מעצבנים כאילו, ומה זה סיטואציות, ומה זה? וזה בדיוק מה שאת עשית, אבל עם תחפושת. את לא בדיוק תזהי את עצמך, אבל איך שאת מגיבה, זה בדיוק איך שיגיבו כלפייך בשמיים על מה שעשית. ולכן אהובה שלי ויקרה, חודש אלול זה חודש שאת חייבת לדון לכף זכות כל יהודי, לאהוב כל אחד, לקבל בהבנה כל דבר, לא משנה מה עשו לך. את חייבת להבין חגית שירה, מה זה בורא עולם? איפה הוא נמצא? הוא נמצא פה וכאן, המנהל בבנק, הוא נמצא מלוא כל הארץ כבודו, לית אתר פנוי מיני, זה שאת עובדת איתו, זו שאת עובדת איתה, החברה שאת פוגשת, אמא שלך, גיסתך, כל אחד ואחד, איך את עונה לטלפונים, איך את מתייחסת לאנשים, כמה סבלנות יש לך, כמה סבלנות אין לך. את רואה מישהו שעשה משהו, וישר את חורצת גורלו. איזה לא נורמליטי, איך מתנהג? עכשיו ככה, ככה, בדיוק אותו דבר. את חייבת עכשיו ממש קו זכות לכל יהודי, כי איך שאדם מתנהג, מתנהגים איתו משמיים, מידה כנגד מידה, באותה מידה, שאדם מודד, כך מודדים לו. ההתנהגות שלך עכשיו היא קריטית. איך שאת מסתכלת על אנשים עכשיו בזמן הזה, זה קריטי מאוד מאוד, ולכן סכנה, סכנה. ותדעו לכם שאגב, כל הרווקות שפונות אליי, סגולה נפלאה לזיווג מדהים, אומר הרב קניאבסקי, שלא תהיה לנו ביקורת על אף אדם, אפילו לא במחשבה. אפילו לא במחשבה. שום מחשבה של ביקורת, ואגב בחודש אלול זה קריטי, לא רק לזיווגים, לכל העניינים, בלי ביקורת, לנשום עמוק. תנשמי, תנשמי, תקבלי את אלול באהבה, תקבלי את כל מה שעושים איתך באהבה, תקבלי את כל מה שאת עוברת בשמחה, באהבה, ותאפשרי לעוד אנשים לעשות ולפרוח ולצמוח, לזוז קצת, לאפשר, להבין שהצינור שלך זה הצינור שלך בעזרת השם, כל אחד מקבל את שלו, המון המון נתינה, המון המון אהבה, עכשיו המון המון סליחה והמון המון מחילה וחפרה, בעזרת השם, אדם כזה שיזכה, לעשות את זה, הוא יזכה בעזרת השם יתברך, שככה התנהגו איתו מהשמיים, ככה התנהגו איתו מן השמיים. אנחנו הרבה פעמים לא רואים את התמונה בשלמותה. מספרים על איזה מרצה שהלכה לתת שיעור, טוב, הנה עמדה מול קהל גדול ככה, מלא מלא קהל, צריכה לדבר, שיעור ככה, וכולם היו קשובות. ואז פתאום היא אמרה להם, אהובות שלי, ועכשיו בואו נדבר על לשון הרע.
בואו נדבר על לשון הרע. פתאום היא ראתה תזוזה בקהל, וכמה אנשים התחילו לדבר. אחת אמרה, יו, זה מה זה לא מתאים? יו, ממש לא מתאים. והיא נורא נורא נפגעה, היא אמרה, מה זאת אומרת? אני רוצה לדבר על איזשהו נושא, ואומרות לי, לא מתאים, כן מתאים. הייתה לה מין, איך אומרים, היה לה כזה רצון לקום וללכת, כאילו ממש, מה זאת אומרת, לקום וללכת. אבל היא לא עשתה את זה, היא נשמה עמוק. אמרה, טוב, אני ממשיכה, היא המשיכה לדבר. חזרה הביתה לבעלה, מה זה עם מצב רוח כזה? אמרה לו, בעלי, כאילו, אל תשאל, אמר לה, בעלה, אם זה היה קורה לי, היא לך, את האמת, אני הייתי קם והולך. מה זאת אומרת, אני הייתי קם והולך? אמרה לו, זה מה שרציתי לעשות. ומשמיים שהיא לא עשתה את זה, למה? כי אחרי כמה ימים היא פגשה את אחת הבנות שהייתה בסיטואציה, אמרה, תגידי, מה, לא היה מתאים לכם שנדבר על לשון הרע? היא אמרה לה, לא, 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 בכלל לא. בדיוק כשאמרת את זה, אני זוכרת, בדיוק כשאמרת את זה, אז מי שהדליקה את המזגן והגביה את המזגן, ואמרנו לה שזה לא מתאים להגביר את המזגן, כי קר לנו, כי אנחנו לא... וואלה, בנות, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. בנות, לא לדון את אף אחד, אף אחד. אנחנו באמת לא מבינות כלום. למה היא עשתה ככה? למה היא נראית ככה? למה היא לובשת ככה? למה? למה היא לובשת בגדים כאלה? למה היא מגלה ככה? למה... אל תדוני. אין לך מושג, ואת בכלל לא יודעת איך בורא עולם מסתכל עליה, על מה שהיא עושה. אין לך מושג. אוקיי? זאת העבודה שלנו. המון המון אהבה, והמון המון נתינה, והמון המון לב בעזרת השם, וככה התנהגו איתנו בעזרת השם, מהשמיים, באהבה ובלב. אז בואו, לא נשכח שבחודש המדהים הזה, הקדוש ברוך הוא פיזר לנו שושנים אדומות בכל העולם. איפה שתלכי ותסתכלי, תראי שושנים אדומות ויפות. אומר השם, פתחי לי, אהובה שלי. פתחי לי באהבה. קמתי אני לפתוח לדודי. בנות, קומו, קומו, לקום עכשיו. ולפתוח לדוד האהוב שלנו את הדלת, את דלתות הלב שלנו בעזרת השם, ונזכה לשפע גדול ורחמים נפלאים. הודעה חשובה בעזרת השם לגבי הנופש בצפת, ממש ממש תודה להשם, אנחנו מלאות כמעט, נשארו לנו מספר מקומות בודדים, חבל, אהובות שלי קדימה, סליחות אצל רבי שמעון בר יוחאי, בעזרת השם יתברך טיול בקברות צדיקים בצפת וגם בטבריה, ארוחות באמת טובות, משהו ככה טוב לנשמה, אווירה ביתית ומיוחדת, חייגו לדליה, המזכירה שלי, 07-052-680-7380. שוב אני חוזרת, 052-680-7380. לכל מי שמגיעה היא תקבל את סדר הדלקת נרות שבת החדש במתנה. אנחנו נאמר את תפילת הפטרת חנה, אצל אלקנה הנביא, שם זה מאוד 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 פותח את הלבבות, בעזרת השם יתברך, סיורים מרתקים ומיוחדים, סדנה אלולית ונפלאה שפותחת את הלב, חייגו לדליה ותירשמו. ושוב אני חוזרת לגבי הלוח שנה, הלוח ליבך, בעזרת השם יתברך, אנחנו רוצות שהמשלוחים יגיעו אליכם עוד לפני ראש השנה. לכן לחייג בעזרת השם ולרכוש את הלוח עוד ככה בעזרת השם בימים הקרובים, ובעזרת השם נזכה לשנה טובה, מבורכת, שנה מתוקה, שנה של שפע גדול ורחמים גדולים. אוהבת, אוהבת, אוהבת. שבוע טוב, חודש טוב, שבת שלום, שבת מבורכת. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך.